נכון, יש אין ספור בתי הפקה שם בחוץ שעושים יופי של סרטונים. אקשן. אבל למצוא את זה שיתאים לעמותה שלך... את חותמת. וואלה, לא קל. למה? בואו נתחיל מהדבר הקטן הזה שנקרא ערכים. מה לעשות, כשהערכים שלנו הם אשכרה העבודה שלנו, קצת קשה לנו עם דברים כמו... מה הבעיה? אתה מוטה לקידום נשים, לא? בואו ניקח פרזנטורית. בגיני, איזו תפורה עדינה, כמו נגיד שמפניה. סתם זורק, נשבח. יאללה, צלם. אבל עזבו ערכים. אתם יודעים כמה חובבנים פשוט מציעים את השירותים שלהם? תראי, אין לי מצלמת תורה או ניסיון, אבל יש לי תואר בקולנוע. גלקסי 6, פנס וים מוטיבציה. וגם כשכבר מצאתם חברת וידאו שמבינה את הראש ומבינה את העבודה... הבנתי. צפו להצעת מחיר. וואו. עכשיו בוא נדבר ביזנס. 60,000 שח, לא כולל מע"מ, ויש לך סרט של דקה. את חותמת? נשמע מייאש. אל תדאגו. בסוף, מוצאים. הטלוויזיה החברתית עושה למעלה מעשור סרטונים לעמותות וארגונים חברתיים. ואתם יודעים מה? אנחנו ממש טובים בזה. יש היום ניסיון מושחז של גוף עיתונאי ותיק, ידע וציוד מקצועי, ארכיון עם המון חומרי גלם שעמוד לרשותכם, ובעיקר, אנחנו פשוט מבינים את השפה שלכם. וכשאתם משלמים לטלוויזיה החברתית... רגע, לאיזה מוטב להעביר את הכסף? אתם עוזרים לנו להמשיך לעשות תקשורת עצמאית, לחופש הביטוי. כן, אבל מה מספר חשבון הבנק? יאללה, דברו איתנו.